יעקב אבינו אומר כך, לומר לעשיו, עם לבן גרתי ואחר עד עתה, ויהלי שור וחמור, צון ועבד ושפחה, וישתחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. אומר רש"י, עם לבן גרתי, מה הוא לא יודע שהוא גר עם לבן? הוא יודע שהלך ללבן. אומר רש"י, עם לבן גרתי, נשארתי גר. דבר אחר, גרתי בגמטריה תרייג. כלומר, עם לבן הרשע גרתי, ותרייג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. הפחד של יעקב אבינו כשיצא מבאר שבע ללכת לחרן, פחד שלו היה שמלמד ממעשיו הרעים של לבן. כבר ילמד, אדם יושב עם אדם שכמו שאומר הרמב״ם בשכונה, שכולם אנשי רשע, אנשי פשע, רמאים, אולי ילמד מהם, אולי ידבק מהם משהו, על זה פחד יעקב אבינו. אומר יעקב אבינו לעשיו, ידע לך, עם לבן גרתי, ותרג מצוות שאמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים, ואז כאילו קיימתי את כל התרג מצוות. או כתוב, ואביו שמר את הדבר. מה זה ואביו שמר את הדבר? אומר רש"י, אביו ציפה, חיכה, מתי הדבר הזה יתקיים. אומר יעקב אבינו, אני גרתי עם לבן. ראיתי איך שהוא מצפה ומתאווה לעשות עבירות. למדתי ממנו ההפך, לצפות איך לקיים את כל התרי"ג מצוות. וכיוון ששמרתי וציפיתי עם מחשבה טובה, השם מצרפה למעשה. אחר כך אומר לו, ויהלי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. הרש"י אמר, רגילים לומר לשור, להרבה שברים קוראים אותם שור. ולמה הזכירו את הדברים האלה, שור וחמור, צאן ועבד ושפחה? ההיגיון הוא, עבד זה בן אדם, שפחה זה בת, אישה, חיה. היה צריך להתחיל בהם, מה מתחיל שור וחמור וצאן? התחיל מבני אדם, מה מתחיל משור וחמור? כתוב במדרש, אמר לו ויהלי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, כל זה רמזים, איום על עשיו. ויהלי שור, שור זה יוסף שנאמר, בכור שורו הדר לו. בזמן שנולד יוסף, נולד סנו של עשיו. והיה בית יעקב ובית יוסף ובית עשיו לקה של דקום ועבדום. אז אמר לו, לי שור, יש לי שור, זה יוסף, שיוסף הוא הדר מלך. ויש לי חמור, זה יששכר, יששכר חמור גרם, שיושב ושוקד בתורה. וצאן כל השבטי, ואתן הצאני, צאן רעיתי אדם אתם, הם כלולים כולם ביחד, מאוחדים. ועבד ושפחה, אומר דוד המלך, אני עבדך בן אמתך. ואישה, בת, יש לו שפחה, שפחה בת האמה. יש לי את כל הדברים האלה, שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, אני לא פוחד ממך ולא חושש ממך. יש לי את כל הכוחות האדירים האלה. ויש לך להגיד לאדוני, כתוב להגיד, כל מקום שכתוב להגיד זה כגדים, דברים קשים כגדים. אני שולח לך דברים קשים כגדים, בשביל, אחרי זה אומר, ויש לך להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך, לומר לך, אל תבוא איתי בריב, אל תבוא איתי במלחמות, תבוא איתי באהבה, בחן ובחסד, יש את כל הכוחות האלה כולם. אחרי זה בפרשה, כתוב, ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלי בית אל, ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך, בברכך מפני עשיו אחיך. אומר לו השם למשה, ליעקב, אתה הרי נדרת נדר, אתה צריך לקיים, למה אתה לא מקיים? נדר צריכים לקיים. אמרת עשר תעשר, אז תקיים, עשר עשרנו לך. אמרת להפוך את המקום הזה למצבה, לקריב קורבן, תעשה, למה אתה לא עושה? ולא רק זה, אומר רש"י, אחת בדרך בא לך כל הדברים האלה. הקדוש ברוך הוא רוצה מיעקב שיבוא יעשה מזבח להודות לקדוש ברוך הוא על שברח מעשיו אחיו השם הציל אותו.
הקדוש ברוך הוא רוצה שיעקב יודה לו? זה ככה אומר הפסוק. יותר מזה, אומר לו השם ליעקב, קום עלי בית אל ושב שם. לא כוונה שישאר שם, צריך ללכת לאביב לבאר שבע. ועשה שם מזבח. כבר שאלו המפרשים מה זה ושב שם, מה זה התוספת ושב שם. בהלכה כתוב, אדם שמביא קורבן לבית המקדש, לא יכול לקחת מטוס מאמריקה, ירד בלוד, יביא את הקורבן, יכניס אותו, ישים אותו בית המקדש, ישחטו אותו ויחזור בחזרה לטוס לארצו. אין דבר כזה. חייב לינה. כל מי שמביא קורבן חייב לינה. אומר לו השם ליעקב, קודם כל שב שם, תשב בבית אל. ישיבה. ואז תקריב קורבן, ולך עוד ישיבה, מלפניה ומאחריה. ויעקב אבינו, אחרי שראה את הדברים האלה, אז כתוב, ויבוא יעקב לוזה, ומיד וישב למזבח, ויקל למקום ההוא בית אל, כי שם נגלו אליו האלוהים, וכשהשם בא ואומר לו ליעקב אבינו, לא יקרא שמך עוד יעקב, ולישראל יקרא שמך, ופרבור וקהל וכל גויים ממך, מלאכים מחרציך יצאו, וכל הארץ שנתתי לאברהם ליצחק לך אתננה ולזרעך אחריך אתן את כל הארץ הזאת. אז מיד יעקב לא התעכב, מיד ויצא יעקב מצבה במקום שדיבר את האלוקים, לא התעכב כמו שהיה מקודם.